ואני חושב שבימים טרופים אלה אנחנו חייבים להפסיק את הברדק, להפשיל שרוולים, לקום בבוקר ורבותה, עבודה. הבוקר בא, אז תגיד תודה. 3-4 ולעבודה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשפוך הרבה זהה? אז 3-4 ולעבודה. הערב בא, אז תגיד תודה. 3-4 ולמנוחה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשכוח מייתה? אז 3-4 ולמנוחה. היי, כן בבוקר בא לעבודה, כן 3-4. היי, כן בבוקר בא לעבודה, כן 3-4. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשפוך הרבה זהה? אז 3-4 ולעבודה. האהבה היא תציל אותך. 3-4 אז תאהב אותה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשכוח מייתה? אז 3-4 ולאהבה. היי, כן בבוקר בא לעבודה, כן 3-4. היי, כן בבוקר בא לעבודה, כן 3-4. היי